אוקיי. אז קודם כל, כולם אמרו תשובות נכונות. הסיבה שקשה לאנשים לקבל לא, תגיד שמישהו מעלה איזה רעיון, אומרים לו לא רוצים לקבל את הרעיון שלך, סתם זה בקטנה. אבל אני אומר בעיקרון, בעיקרון, נגיד שאת רוצה מישהו ואומר לך לא, נניח, רוצה מישהו אומר לך לא, המהות של הדבר, יש פה שכל יותר גדול, תקשיבו. אני מסביר את המהות של העניין. המהות היא כזאת, בן אדם לא אומר לא לדברים שהם... למה אתה חוזר אחריו? רק שאמרת תשובה נכונה, אתה חוזר אחריו? תקשיב, בן אדם מה רוצה? מה בן אדם רוצה? שיהיה לו טוב. יפה, מה בן אדם רוצה? את מה שהוא... ואת מי בן אדם רוצה? את מה הוא רוצה? את מה שהוא חושב שעשה לו טוב. עכשיו, אם בעצם אתה רוצה שמישהו ירצה אותך, אומר לך לא, מה בעצם אחר? אתה לא עושה לי טוב. כאילו, זה מהות הדבר, אני אגיד לך, תקשיב, אתה עושה לי רע. עכשיו, אני אומר לך, אוקיי, זה גם... לא, בדרך כלל אומר לך לא, זה אתה עושה רע. אומר לך, טוב, איך אתה מוכן? תחשוב, תבדוק, תבדוק. יכול להיות, לא עושים לו רע ולא טוב, לא עושה כלום. אז למה הוא נפגע מזה? כי הוא רואה את זה טוב ורע. זה לא נכון. מה שהיה מותי? כן. זה יכול להיות שמישהו רוצה אותך בו... אוקיי, נגיד שאתה רוצה מישהי נניח. אתה רוצה לדבר איתה. אם באמת זה לא היה עושה לה לא טוב ולא רע לדבר איתך, אז היא לא הייתה דוחה אותך. אתה אומר, בסדר, אתה... דבר איתי, מה אכפת לי? אבל אני אומר לך, לא, לא רוצה לדבר איתך. אז היא לא רוצה לדבר איתך, אז אתה עושה לי רע. לא רוצה אותך, אז אתה עושה לי רע. כי אם אני לא עושה לך לא טוב ולא רע, אז מה אכפה לך שאני אשאר? בסופו של דבר זה בעצם, אומרים לך, תקשיב, אתה לא מושלם. אל תשחק אותה מושלם, אתה לא מושלם, תפסיק לנסות לרצות לקבל מני חיזוקים, לך תסתדר לבד. לא כל מה שאתה רוצה קורה. לא, לא, אני מנסה לקחת את זה להיבט אחר, להיבט של אתה לא מושלם. אם יש מקרה אחד שלא יגידו לך לא, מה המקרה? שבטוח לא יגידו לך לא. מה המקרה? אם תהיה מושלם. אם היית מושלם, אז תגיד, אולי אני אהיה מושלם, הם לא רואים שאני מושלם, נכון? אבל אם אתה מושלם, אז אמורים לראות שאתה מושלם. כי אם לא רואים שאתה מושלם, אז אתה גם מושלם. יש לך חוסר שלמות בכך שלא רואים שאתה מושלם. אבל אם באמת היית מושלם, אז כולם יראו שאתה מושלם, כי אתה מושלם, אמיתי. לא חיקוי של מושלם, מושלם אמיתי. זאת אומרת, בעצם כשאומרים לך לא, בעצם אומרת, תקשיב, אתה לא מושלם. יש לך חסרונות, לא רוצים אותך בגלל החסרונות שלך. מושלם זה גם כאילו... כאילו כל אחד יש הגדרה אחרת. לא, לא, מושלם האמיתי. האמיתי אני מדבר, על האמיתי. מה שאני בעצם בא לומר, שהסיבה שכל כך קשה לאנשים לקבל לא ודחייה, היא בגלל שזה מזכיר להם שהם לא מושלמים. בעיני זה שאתה חושב שהיא מושלמת בכלל. כי אם לא היית חושב שהיא מושלמת, או כמעט מושלמת, לא היית רוצה אותה, אז בדיוק המושלמת אמר לך שאתה לא מושלם. אתה יודע כאילו כמה איזה אסון זה? יפה, אז מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? אוקיי, ואם זה לא עזר? לא הצלחת להתאבד. מקווה שאנחנו לא מושלמים. באמת לא להבין את זה. איך אפשר לקבל כזה דבר? איך אפשר לקבל כזה דבר? את באמת יכולה לקבל את זה שאת לא מושלמת? לקבל את זה שלך חסרונות? בדברים מסוימים. מה עם הדברים שאת לא יכולה לקבל? מקבלת. מה? אני סובלת שם. אז את לא מצליחה לקבל את זה? לא באופן מושלם. אז מה עושים? אז זה מתחלק לכמה חלקים. מה אתה אומר? לבדוק למה אתה רוצה להיות מושלם. מושלם זה הקונסטנט, הוא שאתה רוצה אותו בלי הלמה. כאילו, אני חייב לרצות את המושלם, ככה אני מתוכן. זה ככה, זה נכון? ככה אנחנו... ככה כולנו... זה עבוד לך, אם אתה צריך לבדוק אם זאת האמת, אם אתה באמת לא מושלם. אז מה תעשה עם זה? אז מה תעשה עכשיו? תסבול. מה אתה יכול לעשות? אבל אנחנו לא מושלמים. מי זה אנחנו? אני. אם תקבל את החסרונות, זה הדלת לשלמות. להיות מושלם. מושלם עם חסרונותיך. מושלם של העניים.
אלה שאין להם זה, אומרים טוב, טוב, זה מושלם, זה מושלם ככה. מושלם, מושלם. מה, זה הדרך, לא לקבל את החסרונות. קודם כל צריך להסתכל על האמת. מה האמת? יש צדדים מסוימים שאתה פשוט סובל, כי אתה לא מקבל את זה שאתה לא מושלם. לא כי אתה לא מקבל את זה שאתה לא מושלם, כי אתה חושב שאתה לא מושלם, ואתה לא מקבל את זה שאתה לא מושלם. ויש את החלקים בתוכך שאומרים, נכון, אני לא מושלם וזאת האמת. בפרט החלקים שזוכרים, שגם אם תשיג את מה שתרצה, אתה עדיין תרגיש חוסר שלמות. כי אתה לא חושב על המהלך הבא. אתה יכול לדעת, אם תחשוב על המהלך הבא, תהיה בטוח ב-100% שגם אם כולם יאהבו אותך, אתה עדיין תרגיש חוסר שלמות יותר גרוע ממקודם. למה? מה יגרם? כי עכשיו שלא כולם אוהבים אותך, אתה אומר, אוקיי, למה לא אוהבים אותי? למה לא רע לי? כי לא אוהבים אותי, אם יאהבו אותי, ייפטר הבעיה. אתה רואה עצמך שכולם אוהבים אותך ועדיין רע לך. משהו מציק לי, אבל למה? אבל הם אוהבים אותי. וואלה, כנראה שהבעיה בטוחי, עכשיו באמת צריך ללכת להזיע. זאת הבעיה שהחיסרון תמיד שם, זה לא משנה. כן, אבל אם אתה זוכר את זה מראש, אז גם פחות אכפת לך שאמרו לך לא, כי אתה אומר, בסדר, בכל מקרה אחר כך אני ארגיש סבל כמו עכשיו, למשהו אחר. אם אתה באמת מבין את זה. אבל אתה לא יכול למנוע מעצמך את הסבל, בסופו של דבר. לא, וזה בסופו של דבר אצלך. איפה בדיוק באתי להגיד את ההפך, וכאילו אמרת את ה... עד שבאתי להגיד איך אפשר למנוע את הסבל בכלל, היית חייבת להגיד, אי אפשר למנוע את הסבל. התכוונתי עליי. טוב, יש גם אופציה נוספת שאומרת לבטל את הסבל בכלל. מה זה אומר? זה אומר להטיל ספק מי אמר שאני לא מושלם. מי אמר שאני לא מושלם? המערכת. אם אתה מטילה ספק עד הסוף, את לא יודעת כלום, ואז אין מושלם ולא מושלם. וזה לא סיסמה, וזה לא סיסמה. לא, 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 לא. אם אומרים את זה כסיסמה, אז בסוף זה לא לא מושלם, אבל זה גם לא כן מושלם. אבל אם נכנסים לזה, אז המוח מפסיק לעבוד. כשהמוח מפסיק לעבוד, אז זה לא מעניין אותו אם זה מושלם, אם זה לא מושלם, אם זה כן מושלם, אם זה חצי מושלם, אם יש משמעות למושלם. כאילו, ההוא שלא קיים, אתה אומר לו, אתה לא מושלם. כאילו, הוא לא קיים, זה לא קשור אליו. אבל אם בן אדם נכנס לתוך השכל של עצמו עמוק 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 עמוק, למה אני חושב שאני לא מושלם? האם באמת אני לא מושלם? האם באמת יש משהו לא מושלם? אם אתה נכנס עמוק עמוק פנימה, אתה במצד, אתה, לא שאתה רואה משהו מסוים, אתה לא רואה כלום, כאילו נגמר השאלות. אבל ואז כשאתה חוזר לפה, יש לך בחירה, אתה רוצה לשחק. המשחק אומר שאתה לא מושלם ואתה צריך למלא את החסרונות, ואחר כך יהיה לך עוד חסרונות ואתה צריך למלא אותם עוד פעם, זה המשחק. מה התועלת? שכשתמלא אותם יהיה לך כיף לכמה דקות, ואחר כך תרוץ כמה דקות, ואחר כך כיף אומר, זה המשחק. לא בואו לך למשחק, קצה ממנו, אל תשקר, יצאת ממנו. אתה תבין את המערכת, אבל אתה לא יכול למנוע... הנה פה אתה לא יכול. אני... תבין את המערכת, אני לא יכול למנוע מעצמי בעצם את החסרונות ואת ה... את יכולה. החסרונות נמצאים פה. פה יש לך חסרונות. אבל החיסרון הוא בונה את ה... אני מסביר לך, אין במציאות הזאת שום חיסרון. הכל בלוף אחד גדול שאת משקרת אותנו. אנחנו רק מנסים לתמוך בך, זה כל הסיפור. אני מסביר לך, אין חסרונות מצד האמת. אם תפסיקי לבלף, את תראי שאין חסרונות. לא מבינה. את ממשיכה לבלף. ראית פעם חיסרון מבח, מה חיסרון במציאות במשהו? כל הזמן אני חובה חסרונות. מה לדוגמה? כל דבר שאני עושה הוא בשביל לחסות על איזשהו חיסרון. איפה ראית חיסרון? לדוגמה, נגיד, לדוגמה. זה לא משהו שראית, זה משהו שאני חווה אותו. מה איפה את חווה חיסרון? את סתם מציעה אותם, לא קיימים באמת. את טוענת שיש חסרונות, נכון? איפה הם? איפה מצאת חסרונות? חיפשת, חיפשת, יש לך הרבה ניסיון בחיים, איפה מצאת חסרונות? את אמרת שכל מה שאת עושה זה למלא חסרונות. איפה פה החסרונות? אבל אני עכשיו מסביב, נו. כל דבר שאני עושה זה בגלל... תני לדוגמה, תני לי דוגמה. כל דבר שאת עושה. אני יודעת... עכשיו נגיד עשית ככה עם היד. איפה ראית חיסרון? הנה, עשית ככה. איפה החיסרון? מה, כל דבר שאת עושה? אז למה את סתם אומרת שיש חסרונות? אתה אומר ש... אתה, לפי, אתה אומר שיש בהם בנפרדות וחיסרון, אם יש לי חיסרון, בגלל שיש לי חיסרון,
אני מניע את עצמי ויש לי רצון ואני זזה ועושה. אני אמרתי את זה. כן. אתה אמרתי את זה. ככה המערכת עובדת, לא? את אומרת שאמרתי את זה? את מאמינה למה שאני אומר? לפעמים, לדעת אם זה נוח לי. אז מה אכפת לך אם אמרתי את זה או לא? תהיה חיות. זאת אומרת, אתה אמרת, את חושבת שזה נכון? מה אכפת לך מה אני אמרתי? אני לא יודעת, אני מנסה להבין אם זה נכון. סתם, עכשיו ברצינות, נסביר משהו פשוט. אם בינם ייכנס לתוך הפנימה, לבדוק מי אמר שאין לי את זה ואת זה, מי אמר שיש לי את זה ואת זה, הוא לא ידע שום דבר ואז לא יש שום חיסרון. יש מניע, זה ברור לך, זה נורא קשה לעשות את זה. לא, זה לא ברור לי. מה המניע? תסבירי לי. חדיק שלא יהיה לך חיסרון בעתיד. לא, אני יודעת. מניע למה? לעצור הכל ולהכניס אותו. אני מסביר אותו מההתחלה. בא בן אדם, רצית אותו, אמר לך, תגידו לא רוצה, דחה אותך, במקרה הכי גרוע, שאפילו הכי רצית אותו והכי לא רצה. הכי רצית, המציאות אמרה לך, לא רוצה, בסדר? למה זה כל כך קשה? כי זה מזכיר לך שיש לך חסרונות. כי אם היית מושלמת, היו עושים את מה שאת רוצה, רוצים אותך. עכשיו, האלטרנטיבה אחת היא לסבול מזה. זה מזכירה שהיא חושבת שיש לך חסרונות. היא לא יודעת שהיא חושבת, אם היא לא יודעת שהיא חושבת, לא קשה לה מלכת, היא רק חושבת שיש לך חסרונות. נכון. לא, זה אמור להזכיר לה שהיא רק חושבת את זה. עכשיו, אפשרות אחת זה לסבול ולהתלמן, אפשרות שנייה זה להגיד נכון, יש לי חסרונות, זאת האמת, וגם אחר כך יהיה לי חסרונות וזה לא משנה. השאלה אם את באמת חובה שגם אם היו אומרים לך כן, היית סובלת באותו מידה, זו השאלה. שאלה מאוד קשה. נראה לי שכן. אוקיי, אבל אם את אומרת לא בא לי על החיסרון, לא מסוגלת להכיל את זה שיש לי חיסרון, שונאת את החיסרון, לא רוצה את החיסרון, יש לך ברירה, לא לשקר. אז פה... אם לא תשקרי בכלום, לא יש שום חיסרון. לעשות את המעבר הזה של להפסיק לשקר, אומר הראשון מאוד מאוד קשה. מה זאת אומרת להפסיק לשקר? הנה, שיקרת עוד פעם. הנה, עכשיו שיקרת. הנה, מה זה אומר להפסיק לשקר? לא לעשות מה שעשתה עכשיו. מה אמר? איפה היא שיקרה? מה היא שיקרה? שיקרת שזה קשה? נכון. אבל... למה שיקרת? למה זה שקר? זה קשה, למה זה שקר? כי מה שיקרת? כי אמרת זה קשה באופן כללי. את יודעת שזה, את בטוחה שזה קשה באופן כללי? נראה לי אחרת, היו עושים את זה, אבל אנשים נראה לי שהיו עושים, לא עושים, מה עושים. יותר אנשים היו עושים? אולי כולם עשו ואת לא יודעת שהם עשו, רק עובדים עלייך. יכול. יפה, אז את יודעת שזה קשה? יפה. בטוחה שזה קשה, אולי רק עכשיו זה קשה לך ומחר זה יהיה לך קל. יכול להיות. יפה, אז אולי תגידי לי כרגע זה נראה לי קשה. לי כרגע זה נראה לי קשה. אבל את לא אמרת זה, את אמרת זה קשה. וזו הסיבה שאת סובלת, זה השקרים, אני מסביר לך, זה, המשפט הספציפי הזה. אולי זה קל לך ובכל זאת את לא עושה את זה. מי חושב שזה קשה? אני רוצה לעשות את זה. אולי את מבלפת עכשיו, אולי את לא באמת רוצה. אני רוצה. לא, אנחנו יודעים שאת אומרת שאת רוצה. וזאת אומרת שאת רוצה, זה לא מה שאת רוצה. אני יודעת שאני מנסה. אני נתקלת בקושי, בתחושה של ממש איזשהו... אני מסביר לך משהו פשוט, אם לא תשקרי, לא תהיה לך שום בעיה, אני מסביר לך מה זה אומר לשקר. אני לא יודעת שאני משקרת, אבל אתה מבין? בכלל לא יודעת. בכלל לא, אף פעם אין לך תחושה שאת משקרת קצת, אתה יודע, בסדר, בסדר? לא, זה סתם בספציפית פה. לא, פה, לא פה, בחיים באופן כאלה, אין איזה קטעים כאלה שקולטת, אני מלפת את עצמי, ואין לך... יפה, יפה, יפה. את כאילו אומרת, אני בכלא, אז אם אני אשקר, אני יותר קל בכלא. אבל אם לא תשקרי, תצטרכי לצאת לגמרי. נכון. תבחיר, את רוצה להמשיך לשקר, שיהיה לך יותר קל בכלא, או אני, לא אני לשקר על הסבבה? אני ממש לא יודעת איך להשתמש... ממש לא יודעת. אני ממש לא יודעת איך להשתמש בטכניקה של להפסיק לשקר. הנה, סיברתי לך עכשיו את הדוגמה, לא להגיד אני ממש לא יודעת כשזה לא אמת. אליה, מה זאת אומרת לא לשקר? הנה, עכשיו, הנה הדוגמה, את תפסת את זה. היא אמרה, אני ממש לא יודעת, כאילו אין לי שם של מוסר. וזה לא נכון. מה? מסובך. לא לדבר על דברים מוחלטים, יחסים כאן מוחלטים, זה כל הסיפור. אל תקחי דבר שהוא לא רק נכון, ותגידי הוא רק נכון, זה הכל. זה הכל, מאוד פשוט. אני